ערב טוב וברוכים הבאים לקתדרה המקוונת של בית לוחמי הגטאות. אחת לשבועיים, בימי רביעי, בשש בערב, אנחנו נפגשים, לומדים משהו חדש, נושא חדש, סיפור. הערב אנו מארחים בקתדרה את ניר איציק. ניר חשף יומן שכתבה בימי השואה נערה בת 18 מבודפשט, סיפור מרתק על מסמך ארכיוני מיוחד, ועל עבודת החוקר לחשוף פרטים עליו ועל השאלה העלומה מי תרם את המסמך. המרצה שלנו ניר איציק, הוא מנהל מחלקת ההדרכה של בית לוחמי הגטאות, בעבר ניהל את מכון המחקר של המורשת ליהדות אתיופיה, ועבד במורשת בית העדות על שם מרדכי הנלוויש, במגוון תחומים. במשך שנים רבות היה עוזר המחקר של פרופסור חבי דרייפוס, מהחוג להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטת תל אביב. אז ניר, קודם כל תודה רבה לך, והבמה שלך עכשיו, אני משתיק את עצמי, ואתה לוקח את הפיקוד. טוב, אז ערב טוב, ואני רוצה קודם להתחיל ולהגיד תודה לרון, גם על זה שהזמנת אותי, וגם על הדבר הנפלא הזה שנקרא קתדרה מקוונת, שכמו שאמרת, 78 הרצאות כבר לאורך תקופה מאוד ארוכה, פעם בשבועיים, והמון אהבה ומחויבות שאתה עושה את זה ונותן ככה מכל כולך. דבר מאוד מאוד חשוב, ממש אוצר. אז באמת ככה המון המון תודה על כל העבודה החשובה הזאת. ובאמת תודה שהזמנת אותי היום לדבר על היומן, יומנה של יהודית אורנשטיין, נערה יהודיה מהונגריה. לפני שהתחלתי לעבוד בבית לוחמי הגטאות כמנהל מחלקת הדרכה, עבדתי תקופה די ארוכה במורשת בית עדות על שם מרדכי הנלוויץ' בגבעת חביבה. ועסקתי שם באמת במגוון תחומים, ראשית בתחילת דרכי שם עסקתי בתחום החינוך וההדרכה, וזה באמת היה רוב עיסוקיי. ובעצם הסיפור שלנו הוא פחות או יותר פה מתחיל. הוא מתחיל בערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה, שנת 2018. באותה תקופה באמת עבדתי בחינוך, במורשת, וכרגיל בערב יום הזיכרון מתפרסמות לא מעט כתבות בעיתונות על חומרים ארכיונים כאלו ואחרים ממכונים שונים, וישבתי בערב בבית וככה קראתי כתבות, וכתבה ראשונה על חומר מבית לוחמי הגטאות, וכתבה שנייה ממסועה ומיד ושם ומלא מעט מקומות, כאשר ארכיון מורשת ומורשת בכלל לא הופיעו באף אחת מהכתבות. ובאותו ערב שלחתי הודעה ככה למאיה, שהייתה בזמנו מנכלית מורשת, ואמרתי לה, איך יכול להיות דבר כזה? ערב יום השואה, ערב יום הזיכרון, ואין שום הזכור לא למורשת ולא לארכיון הנפלא שיש שם. וככה זה מאוד מאוד הפריע לי, ומאוד ככה לקחתי את זה ככה מאוד ללב. זה לא היה תחום שעסקתי בו, עסקתי לפני כן במחקר, תואר ראשון, תואר שני, בהיסטוריה של עם ישראל, אבל לא עסקתי בעבודה ארכיונית. ובאמת למחרת ככה הגעתי למורשת, ודיברנו אני ומאיה, ואמרתי לה, מאיה, אני שנה הבאה, שנה מהיום, חייב להיות בערב יום השואה, כתבות על חומרים ארכיונים ממורשת. זאת אומרת, אני לוקח את זה על עצמי. כאשר צריך להגיד בצורה כנה שהכתבות בערב יום השואה הם הקצה בעצם של הוצאת חומרים מארכיון. עבודת עומק של הוצאת חומרים מארכיון היא עבודה שעוסקת באמת במאמרים מבוארים וספרים וכן הלאה וכן הלאה, אבל באמת בקצה שלה נמצא אותן כתבות שיש להם גם אלמנטים של יחס שמגיעים לעיתונות. ובאמת, אז יום הזיכרון זה בערך סביבות אפריל, מאי, משהו כזה, פחות או יותר, ובאמת ככה בהמשך של שיחות עם מאי, המנכלית מורשת, החלטנו שמשנה לאחר מכן, אני באמת אקדיש חלק ניכר מעבודתי לעבודת מחקר בארכיון, בארכיון מורשת. אני לא ארכיונאי, עסקתי בהיסטוריה, במחקר, אבל בארכיון זה משהו שפחות יצא לי לעסוק בו. ובאמת הגיע ספטמבר, וחלק ניכר מעבודתי התחלתי להקדיש לעבודה בארכיון.
הגעתי ככה ביומי הראשון לעבודת המחקר בארכיון, והלכתי לארכיון. הלכתי לארכיון, ועשרות המחלים עם המסמכים והתעודות שנמצאים שם הסתכלו עליי, ואני הסתכלתי עליהם, אמרתי, אוקיי, צריך להתחיל מאיפשהו, יש פה עשרות אלפי מסמכים ומאות מחלים, וצריך להתחיל כאן מאיפשהו, ובאמת חזרתי ככה למשרד, ונכנסתי לתוכנה של הארכיון, שזה בעצם דרך החיפוש בכל המסמכים הללו. אמרתי, צריך להחליט קודם כל מה אני רוצה לעסוק בכלל, מה אני רוצה לחפש, כשהמטרה שאני ומאיה הגדרנו, היא באמת לקחת חומרים לא מוכרים, ולהוציא אותם לאור בכל צורה שנחליט בסופו של דבר, אם זה מאמרים בכתבי עת אקדמיים, ספרים, עיתונות וכן הלאה. ואני ככה ניגש למשרד, חוקר צעיר בארכיון בתחילת דרכו, מורשת בית עדות את שם מרדכי אנילביץ, והדבר הראשון שהחלטתי לחפש, אמרתי, אני מקליד את המילה מרדכי אנילביץ', זאת אומרת, אם כבר, אז כבר, ונלך, אולי נמצא משהו ככה שקשור למרדכי אנילביץ' בין כל מסמכי הארכיון. ולהפתעתי ולשמחתי הרבה, מצאתי מכתב של מרדכי אנילביץ'. אתם בטח שואלים את עצמכם איך זה קשור להרצאה, אז אני עוד מעט גם אסביר. אבל מצאתי מכתב של מרדכי אנילביץ' בארכיון. וככה התרגשות מאוד מאוד גדולה, ואני נכנס, בכל ארכיון יש דבר כזה שנקרא ספר נכנסות, ואני נכנס לספר נכנסות, לפירוט על המכתב, ואני רואה את מה שנכתב שם, מכתב ממרדכי אנילביץ' לאהובתי, במרכאות, שהוא מתוארך לתחילת נובמבר 1940. תחילת נובמבר 1940, זה פחות או יותר הזמן של סגירת החומות בגטו ורשה. מעבר לזה לא כתוב שום דבר. רצתי ככה בריצה קלה לארכיון להוציא את המכתב עצמו, ואני באמת ככה מחזיק בידי את דפי המכתב, שני עמודים בכתב יד צפוף וקטן, מתוארכים לתחילת נובמבר 1940, כאשר העמוד וחצי הראשונים הם בפולנית, והפסקה האחרונה של המכתב כתובה בגרמנית, ובסופה המילה מרדכי, באמת בצורה של חתימה. ואמרתי, וואו, לא, חיפוש ראשון בארכיון, מכתב עלום של מרדכי אנילביץ', ואני ככה מדמיין את הכותרות בעיתונים, מכתב של מרדכי אנילביץ' שנמצא בארכיון מורשת. רצתי עם המכתב למאיה, מאיה הסתכלה אליי במבט תוהה, ככה של מה בדיוק אני מבלבל את המוח על מכתב של מרדכי אנילביץ', לא יכול להיות שמצאתי כל כך מהר מכתב חדש שלא מוכר. ואנחנו מסתכלים ככה ביחד על המכתב, ובודקים ומבינים שהוא לא מוכר, שאף אחד לא מכיר את המכתב הזה בעצם. ושלחנו את המכתב לתרגום, גם פולנית וגם גרמנית, כמו שאמרתי, וברגע שהמכתב חזר מתרגום, קראנו בו, היו בו כל מיני פרטים, הוא מזכיר שם כל מיני שמות, אבל לא איזשהו משהו שאפשר להסיק ממנו מסקנות ככה מאוד חשובות או מעניינות, והחלטנו שאנחנו מעבירים למכתב לפרופסור אבי רונן ולפרופסור חבי דרייפוס, שבאמת ככה יעיינו בו ויגידו את דעתם, ולצערנו הרב, שניהם אמרו שזה לא נשמע להם מכתב של מרדכי אנילביץ'. א', שניהם אמרו בצורה די מפורשת, שכמעט ואין סיכוי שהוא ידע לכתוב בגרמנית, זה קודם כל. אם אנחנו מתייחסים לפסקה השנייה של האחרונה של המכתב. והדבר השני הוא שאין בעצם שום דבר מסגיר במכתב עצמו, בתוכן המכתב, שמדובר במרדכי אנילביץ'. אמנם החתימה היא מרדכי, אבל זה שהחתימה היא מרדכי לא אומר שזה מרדכי אנילביץ'. ואין שם שום תיאור בתוך המכתב עצמו, בתוכן הדברים, שבהכרח אומר שמדובר במרדכי אנילביץ'. מה גם שבספר הנכנסות לא כתוב מעבר לזה שזה מכתב שלו. ולכן ככה בצער די גדול, החלטנו שאנחנו לא באמת, לא נוכל לפרסם אותו אם אנחנו לא יכולים להיות בטוחים ב-100% שזה אכן מכתב של מרדכי אנילביץ'. והסיבה ככה שאני התחלתי דווקא את ההרצאה מהסיפור הזה, שהוא בהכרח לא קשור לנושא ההרצאה, היא קצת כדי לפתוח לכם איזשהו צוהר לעבודתו של החוקר בארכיון.
שבעצם ארכיון, בין אם במורשת, בין אם בטח במקומות אחרים, בטח בבית לוחמי הגטאות, שיש בו ארכיון נפלא, עבודתו של החוקר בארכיון היא עבודה סבוכה, מורכבת, וכל פריט שאתה לוקח לידך, אם זה מסמך או תעודה או תמונה, אתה יודע איך אתה מתחיל ואתה לא יודע איך אתה מסיים אותו. והבדיקה של מאיפה הגיע הפריט ומה הוא ומה כתוב בו, ומי הביא אותו לארכיון, אגב, גם לא היה כתוב מי הביא את המכתב הזה בכלל לארכיון, היא עבודה ככה שהיא באמת מאוד מאוד מורכבת, וחלקה גם מלווה מאוד באכזבות, מצד אחד, אבל מצד שני, בארכיונים יש את האוצרות הכי גדולים, והכי מעניינים, ועליהם בעצם מבוסס כל המחקר כמעט, שאנחנו מכירים, אם זה בתחום השואה, ואם זה בכלל בתחומים אחרים. אז לאחר האכזבה, אני אגיד בכנות, אכזבה די גדולה, אני כבר באמת ככה דמיינתי את הכותרות בעיתונים, ומכתב של מרדכי אנילבי, הבנתי שאני צריך באמת ככה להיכנס לחיפוש שהוא קצת יותר רחב, מאשר אדם ספציפי או אירוע ספציפי. ובאמת הבנתי שמה שיעניין אותי לעסוק בו, זה תעודות מקוריות מתקופת השואה, כאלו ואחרות, והחלטתי לחפש יומנים. ולא רק יומנים, אלא יומנים של בני ובנות נעורים. ילדים, נערים, נערות, נערים, ולראות מה קורה מבחינת הדבר הזה. אז באמת ככה החלטתי לחפש יומנים, וזה גם צריך להבין דבר די מורכב, די סבוך, מה לכתוב, איך לכתוב, יומן של נער, יומן של נערה, זאת אומרת, גם למצוא את המילים, זה לא פשוט. ובסופו של דבר, לאחר חיפוש די גדול, מצאתי כשמונה יומנים, שמונה יומנים מקוריים שנכתבו בתקופת השואה על ידי נערים ונערות. כאשר שלושת היומנים הראשונים היו יומנים מהונגריה, שלושה יומנים מגטו לודג', שני יומנים ביידיש, השלושה הראשונים בהונגרית, השלושה השניים בפולנית, ושני יומנים ביידיש, אחד מאזור וילנה, ואחד מאזור אוקראינה. ואני רוצה להראות לכם טיפה דוגמאות של היומנים, אז היומן הראשון הוא באמת יומן של נער בשם גלאזר אישטבן מהונגריה, וככה הוא נראה, זה העמוד הראשון, הכותר, בעצם הכותר של היומן, ואנחנו יכולים לראות יומן שכתוב בכתב יד, צפוף צפוף, וככה באמת מתפרס על פני לא מעט עמודים. היומן הבא הוא יומן של נערה בשם רות פרידמן הדני, שהיא גם מהונגריה, וככה הוא נראה. עכשיו היומן הזה, מה שאנחנו בעצם גילינו עליו לאחר שתרגמנו אותו, זה שהוא בכלל נכתב טרם המלחמה בשנות ה-30, ולא היה אמור להגיע לארכיון מורשת. כשהוא הגיע הביאו אותו, באופן אוטומטי הביאו אותו לארכיון מורשת, והוא בכלל היה צריך להתיישב במה שנקרא ארכיון יד יערי. שעוסק בתנועת השומר הצעיר ובקיבוץ הארצי תרם המלחמה. אז אמרנו שיש לנו עוד שלושה יומנים מגטו לודג', אז יש לנו יומן ראשון שזה יומן קבוצה של חניכי השומר הצעיר, יומן של נערה בשם רחל רונן, ויומן שירים של בחור בשם שמואל גינגולד. אז זה ככה דוגמה מיומן הקבוצה של חניכי השומר הצעיר, שאנחנו רואים באמת עמוד עמוד, שכל עמוד כותב אותו חניך או חניכה אחרים מהקבוצה, ואנחנו יכולים לראות שהיומן כתוב בפולנית, אבל בעברית למטה חזק ואמץ, ואת השם של אותו אדם שכתב את היומן. זה היומן של רחל רונן, גם נערה מגטו לוד, שגם לו יש סיפור בפני עצמו, לא ניכנס אליו עכשיו. ויומן השירים של שמואל, שהוא יומן מדהים בפני עצמו, ובאמת יומן שכל כולו שירים שכתב אותו נער. שני היומנים האחרונים, זה יומן של גניה בן טוב, נערה יהודיה מאוקראינה, שנכתב ביידיש, ויומן נוסף של אסתר איטקינג, נערה מאזור וילנה. זה הדוגמה של היומן של גניה. אנחנו יכולים לראות גם, הכל כתוב בכתב ככה מאוד מאוד קטן, מאוד מאוד צפוף. והיומן של אסתר הוא יומן שגם הוא מאוד מאוד מיוחד, ובעצם הוא לא יומן רגיל. היומן של אסתר הוא יומן משאלות,
שזה בעצם חילקו בכיתה לכל ילד וילדה, ילדה מאוד צעירה, ככל הנראה בת 10, יומן, יכולים לראות השנה שכתובה עליו, והיומן עבר בין התלמידים והתלמידות, וכל אחד כתב לשני מה הוא מאחל לו לאחר המלחמה. אז אנחנו יכולים לראות שהם מאחלים אחד לשני, אחת לשנייה, ויש לנו כאן פרחים וצבעים, וזה באמת יומנים בעיניי נורא, נורא מרגשים. היומן האחרון הוא אותו יומן של יהודית אורנשטיין. יהודית אורנשטיין, נערה יהודיה מבודפסט, ואנחנו יכולים לראות כאן שוב כתב מאוד מאוד צפוף ומאוד מאוד קטן ביומן של יהודית. אני באופן אישי לא קורא לא הונגרית ולא פולנית ולא יידיש. וככה שלחנו את היומנים לתרגום, את המתרגמים מקצועיים. והמתרגם שתרגם את שלושת היומנים בהונגרית, בשלב מסוים הרים אליי טלפון. והוא אומר לי, ניר, תשמע, היומן הזה של יהודית אורנשטיין מתוך השלושה, יש בו משהו שאני לא סגור עליו עד הסוף, לא בטוח בו עד הסוף. לא, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, תשמע, אני קורא את היומן, ובתור הונגרי, הוא הונגרי ישראלי, אבל הוא יליד הונגריה, אותו מתרגיע. מוכר לי השם הזה, אורנשטיין, על ניצולי שואה מהונגריה. ועשיתי איזשהו חיפוש ראשוני, ולדעתי, חלק מהמשפחה שלה שרד את תקופת השואה. לא, מה זאת אומרת? הוא אומר, תשמע, אני מצאתי אדם בשם פול אורנשטיין, שחי עד לא מזמן בארצות הברית, נפטר שנתיים קודם לכן, זה היה ב-2018, אז ב-2016, ולפי מה שאני מבין, הוא אח שלה. הוא אמר לי, תשמע, פול כתב איזשהו ספר זיכרונות לפני מותו, דרך עיתונאית אמריקאית בשם אלן אפשטיין. והיא הייתה כותבת העת בעצם של אותו יומן. אני מציע שתפנה אליה. אבל בינתיים אני יכול להגיד לך שבדקתי וקראתי הדברים שמצאתי ביומן. ויהודית בעצם הייתה בבית נערות בבודפסט. ברחוב דמיאניץ 54. והבית הזה, ב-16 בספטמבר 1944, הופצץ על ידי בעלות הברית. הדף האחרון ביומן של יהודית הוא מה-13 בספטמבר 1944, כאשר היומן מתחיל בסביבות מרץ, פחות או יותר. אז אני יכול רק לשער שהיא כנראה נהרגה באותה הפצצה. ובאמת ככה התחלנו לבדוק את הדברים, והוא שלח לי את היומן מתורגם, ובאמת ככה קראתי את היומן, והעמוד האחרון הוא ב-13 בספטמבר 1944, ובאמת אותו בית הופצץ על ידי בעלות הברית, ב-16 בספטמבר, שלושה ימים לאחר מכן. וצריך להגיד, אני לא זוכר אם אמרתי את זה מקודם, שבספר הנכנסות, בארכיון, לא היה כתוב על היומן כמעט שום דבר. יומן של נערה יהודיה מבודפסט, מבית נערות, נמסר על ידי אפרים גרוס. שני משפטים. זאת אומרת, מעבר לשני המשפטים האלה, לא היה כתוב שום דבר, והדברים שהתחלנו לגלות היו באמת תוך כדי התרגום של היומן והקריאה בו. והתחלנו באמת לבדוק את הדברים, ואחד הדברים הראשונים שהחלטתי לעשות זה לכתוב מייל לאותה אלן אפשטיין. זאת שכתבה, עיתונאית אמריקאית שכתבה את הספר עם פול, שאנחנו משערים באותו זמן שהוא אח שלה. ואני כותב למייל באותו אחר הצהריים, מאתר את המייל שלה ושולח למייל, והיא ענתה לי די מהר, ואת לי כן, זה אכן פול אורנשטיין, ואכן הייתה לו אחות בשם יהודית, שנהרגה בבית נערות בבודפסט. הוא באמת נפטר לפני שנתיים. אין לנו מושג, על לא היה לו שום, למיטב ידיעתי, לא היה לו שום מושג על יומן של אחותו בארכיון בישראל. הוא חי, עלה אחרי המלחמה לארצות הברית, וחי בארצות הברית כל חייו. אבל דבר נוסף שהיא גם מחדשת לי, זה שגם אבא שלו נותר בחיים. לאו שורן, אורנשטיין. ומסתבר, אחרי שאנחנו ככה מבינים, ששניהם גויסו לפלוגות העבודה של הונגריה, ובדרך הזאת נותרו בחיים. פול אורנשטיין עבר לארצות הברית. ולאוש
עבר לישראל. לאוש נפטר בשנות סוף שנות ה-60 בארץ. ואני רוצה להראות לכם תמונה גם של האימא פרידה וגם של לאוש. ואנחנו ככה לאט לאט מבינים שליהודית היו בנוסף אליה עוד ארבעה אחים פול, ועוד שלושה אחים קטנים. וככה מתחילים לחבר איזה שהם נקודות, ואת העץ המשפחתי, ואת כל הדברים. ואחד הדברים הנוספים, שאותה אלן אפשטיין כותבת לי באותו מייל, זה המשפחה של פול עדיין בארצות הברית, בבוסטון, הבנות שלו, ואשתו, אנה, אותה אנה, שאני גם רואה שמוזכרת ביומן, היא הייתה חברה של פול בתקופת המלחמה, שניהם ככל הנראה שורדים, מתחתנים, מקימים משפחה בארצות הברית, ויהודית מזכירה אותה ביומן שלה, בעצם. ואנחנו ככה מבינים את הדברים, ומתחילים ככה לחבר ולהתחבר. ולפני שנתקדם קדימה, אני כן הייתי רוצה קודם כל להראות לכם את התמונה הזאת מ-1935, אנחנו יכולים לראות כאן את יהודית, ועוד שניים מאחיה הקטנים, טיבור וזלוטן, ואת אחיה הגדול פול. וכן הייתי רוצה להקריא לכם כמה קטעים מתוך היומן לפני שנתקדם. אז ב-29 למרץ 1944, היא כותבת את הדברים הבאים. ידידי האמיץ בנדיקה, אני מתכוננת לכתוב כבר מזה זמן, אבל לא יכולתי להיות כנה מספיק עם עצמי. כל שאני רוצה לכתוב הוא האמת. ובחמישי באפריל היא כותבת ככה, ידידי האמיץ, אני יודעת שנאלצת לחכות לי הרבה זמן, אבל אשתדל לפצות אותך. כל כך מנחם לדעת שיש לי חבר קרוב שתמיד אוכל לברוח אליו. שמשהו מציק לי, אתה יודע, מדי פעם בפעם. אנחנו נפגעים דווקא מהאנשים שהכי פחות ציפינו להיפגע מהם. ואנחנו יכולים לראות איזשהו צוהר לנפש של אותה נערה בת 18. שנמצאת בבית נערות, לבד, ומחפשת חבר קרוב. עכשיו אני אגיד עוד משפט על המשפחה של יהודית. יהודית בעצם נולדה וחיה וגרה בעיירה קטנה בשם היידננוש, יותר קרובה לאזור דברצן מאשר לבודפסט, 200 קילומטר מבודפסט פחות או יותר, ובעצם בשלב מסוים במלחמה, בסביבות 1942, ההורים שלה ככל הנראה שולחים אותה לאותו בית נערות בבודפסט. ב-16 באוגוסט 1944, עכשיו צריך להבין מבחינת הקונטקסט של המלחמה, זה CCO של גירוש יהודי הונגריה להשמדה. התקופה הזאת. התפייסתי עם אווה, ואני מתחילה את שנתי ה-16 בנפש שלמה. תמיד חשבתי שבגיל 18 אנחנו כבר נהיה רציניים, ולא נזדקק לעצות מאף אחד, לפחות לא בנושאים מסוימים. טעיתי. אני עדיין זקוקה לעזרה, אבל נהנית מהחופש. אני מאמינה שהחירות הזאת מושתתת על מחשבה חדשה, על רעיונות חדשים. עוד לא מציתי את רעיונות הסוציאליזם, אבל אני משתוקקת להגיע לזה. כמו כל הצעירים, אני נלהבת ממה שצפוי לנו אחרי החורבן שמתחולל עכשיו. זאת אומרת, 16 באוגוסט 1944, ויש לה תקווה. אבל אני לא רוצה להגיע לרוסיה, אלא לארץ ישראל לבנות יחד ארץ חדשה. וזאת נערה שנמצאת בבודפסט, באוגוסט 1944, ומדברת על זה שהיא נלהבת ממה שצפוי אחרי החורבן, שהיא מצליחה לדמיין אותו, והיא גם ידמיינת אותו בארץ ישראל, לא ברוסיה ולא במקומות אחרים, מדמיינת עלייה לארץ, ויישוב מחדש, והקמת קיבוץ, מדברת על סוציאליזם, זאת אומרת, ממש חלומות ככה של נערה צעירה, אבל החלומות האלה לאט לאט גם הם נעלמים. ובשלישי בספטמבר 1944, ממש לקראת סופו של היומן, כותבת את הדברים הבאים. אמא, העלו אותך לקרונות, יחד עם שלושה מילדייך, ולקחו אותה לאן שהתחשק להם. אני לא מצליחה לדמיין מה עובר עלייך, אבל מרגישה בכובד הבלתי ניתן לתיאור של הכאב. כאב שלעולם לא ירפה. אני לא יודעת, אם את עדיין עם ילדייך, או שמא הגורל כבר הפריד ביניכם. אבל אני רוצה להאמין, ואני יודעת, שתחזרו הביתה יחד. בנך הגדול שאהב כל כך, יצא גם הוא, אבל לא איבד את תקוותו ולא ויתר על החיים. כמה סבל ראיתם, אמא. הלוואי שנהיה שוב ביחד, ולא משנה איך.
לא ראיתי את אבי הטוב כבר זמן רב, ואני מרגישה מהמכתבים שלו שהוא דואג לכם. אמא, אל תעזבי אותי. תכתבי, תתני סימן חיים ותחזרי הביתה. ביתך מחכה לך וליבה דואב. בנאמנות אין קץ, יות קשה לך. ואנחנו יכולים לראות מהמכתב, מהעמוד הקטן הזה, כל כך הרבה דברים להבין על אותה נערה. א', הצורך בחיבוק של אמא, גם בגיל 19. התקווה מצד אחד, ומצד שני, הייאוש. וברמה המחקרית, מה היא יודעת? בשלישי בספטמבר 1944, היא כותבת, אמא, העלו אותה לקורנות. היא יודעת, היא מנחשת. זאת אומרת, שוב, גירוש יהודי הונגריה הוא כבר בקצה שלו. קרוב ל-400 אלף איש נרצחים בשלושה שבועות, פחות מחודש. מה היא כן יודעת? אנחנו יכולים לראות שאבא שלה ביקר אותה שם, בבית הנערות, שאת פול היא בקשר איתו, שהוא מקבלת ממנו מכתבים. ומהבחינה הזאת, יומן מהתקופה, זה משהו שאפשר גם ללמוד ממנו המון, על מה ידעו ומה לא ידעו, ואם הייתה גישה, לא הייתה גישה לאותו בית נערות, וכן הלאה וכן הלאה. אז זה ממש על קצה המזלג מתוך היומן של יהודית. ובעצם לאחר אותה התכתבות עם אלן אפשטיין, היא מעבירה לי את המייל של מרים אורנשטיין, הבת של פול, שנמצאת בבוסטון, ואני שולח לו מייל. וכותב לה ככה וככה, ודיברתי עם אלן אפשטיין, והעביר לי את המייל שלך. בתוך כדי שאני כותב למייל, אני מקבל כבר ממנה מייל, עוד לפני שלחצתי סנד. ואלן כנראה העביר לה את המייל שלי, ומרים בהתרגשות, שוב, זה אמנם במייל, אבל ככה נשמע במייל בהתרגשות מאוד מאוד גדולה, כתבת, תשמע, פול דיבר המון על יהודית, והתגעגע לה מאוד, אבל אין לו ולא היה לו שום מושג שיש לה יומן בארץ. וגם לא ללאוש, לא מתוך מה שאנחנו יודעים. ואני ככה קובע עם מרים לדבר טלפונית, ואנחנו מדברים ממש באותו אחר הצהריים, וזאת שיחה שהיא כל כך מרגשת, באמת, מרים ככה שם באמת בדמעות ככה גדולות, כי מבחינתה יהודית הייתה דודה אלומה, שלא יודעים עליה הרבה, שנהרגה בתקופת השואה. יש תמונה אחת שלה אולי, שתיים, לא יודעים מה קרה לה, איך היא נהרגה בדיוק ולמה. ופתאום היא קמה באיזשהו אופן, לא הייתי אומר קמה לחיים, אבל כן, מקבלת פתאום איזשהו נופח אחר. ואנחנו ככה באמת שיחה מאוד מאוד מרגשת, ואנחנו מעבירים להם באמת ככה את היומן, כקובץ אלקטרוני, ואני ככה תרגמתי בעצמי 2-3 עמודים, וכמה ימים לאחר מכן קבענו שיחת זום, עם כל המשפחה ובני דודים, ואותה אנה, אשתו של פול, שנותרה בחיים, שהכירה את יהודית בעצם, ויהודית גם מזכירה אותה ביומן, אני אגיד ככה במאמר מוסגר, שיהודית, לפחות ממה שהיא כתבה ביומן, לא כל כך אהבה אותה, ככה, כתבה עליה גם דברים ככה פחות יפים, אבל אנחנו מתכנסים לשיחת, זה לא היה זום אפילו, זה היה סקייפ, מתכנסים לשיחת סקייפ, ובאמת המון המון התרגשות, ואני מקריא להם, הקראתי להם קטעים מתוך היומן, ובאמת המון המון התרגשות. ואחד הדברים שהם מספרים לי, זה שפול, אחרי שאבא שלו נפטר, מצא יומן שאבא שלו כתב גם, לאוש, יומן מאוד מאוד קטן, יומן דרכים, לא יומן כמו של יהודית שמדבר על רגשות, אלא יותר יומן דרכים, במסע שלו כחלק מפלוגות העבודה בהונגריה, ופול בעצם העביר את היומן למוזיאון השואה בוושינגטון, ואנחנו יוצרים איתם קשר, ואנחנו מבינים שהם ככה באתר מוזיאון השואה בוושינגטון הקימו עמוד לזכרו של לאוש אורנשטיין, ומזכירים שם את היומן. וכחלק מהעמוד הזה הם באמת יצרו איזשהו סרטון קצר באנגלית, שמספר קצת את הסיפור גם של לאוש וגם
של היומן. אז סרטון כמובן באנגלית, אם תרצה שניקח כמה דקות ונראה. I found my father's diary in his drawer after he died. Oh, סליחה. He described in it very, very briefly his march from close to the Carpathian Mountains in Hungary to Mauthausen. We tried to decipher what the content was, and we thought that by giving it to the museum, they would have the way to decipher it or do something about it or enlarge it, and then maybe they can discover whether it's worthwhile to do more, something more about it. Most people who study the Holocaust know that the last chapter were death marches, but very few people know exactly what is a death march. It was a time when the Germans wanted to evacuate the camps in advance of the Russian and the Americans, and because prisoners were coming from one hellish experience to another, they didn't have the opportunity to document it by and large. Lajos Ornstein did something extraordinary. He happened to have a small day book. When I say small, I really mean it. It's about an inch and a half long. And he kept a day-by-day record of how many miles he covered each day, whether he got anything to eat, the types of slave labor he performed. The handwriting is very shaky, as you can imagine, writing under extraordinary conditions, writing in the middle of snowstorms after a long forced march. This diary has provided us with evidence teaching us about something that we did not know previously. We knew we had to place the diary of Lajos Ornstein into a larger context, partly because his experience in the very large picture of the Holocaust is somewhat unique. But also because we wanted to use it as an opportunity for people to learn what was it like in these chaotic last months of the war as the Soviet Army advanced, as the Americans came in from the West, and as the Germans were frantically evacuating forced laborers and trying to take them with them as they fled from the Soviets. We have an interactive map showing the region of Hungary, Romania, Slovakia, Austria, with pins all along it showing Lajos Ornstein's journey. If you click on any of the pins on the map, it'll open up a window that shows a scan of the diary page itself. Survivor testimonies from other survivors interspersed throughout inappropriate locations provide context from people who either had a very similar experience to Ornstein or were in the same place at the same time. The first thing that we do is essentially look at the itinerary based on what Ornstein was able to communicate to us via his journal. Latitudes and longitudes, plotting a basic course, seeing where he was. He goes alongside railroads. Well, that's part of his job. He walks alongside hills and mountains, and then all of a sudden crosses the mountains. All of these little incidents, so to speak, are there for us to raise questions. What was going through their minds? What were the decisions being made? And then you look at the dates and so forth and so on. Paul donated three different studio portraits of his father. And when I look at the three portraits side by side, what jumps out at me are the cheeks. The first one, he's in his Hungarian military uniform, proud, dignified. The second photo is shortly after his liberation from Mauthausen, and you see the physical toil that months of torture did to him. The third photograph is 3 years after his arrival in Israel, and here he's somebody who has recovered, at least physically, from his ordeals. Paul was the oldest of five. He's the only one that survived. One sister was killed, ironically, by the American bombing of Budapest, and his other three brothers were killed in Auschwitz. They turned into ashes. There's no tombstone. When I can catalog a photograph
with their name, it's a way of preserving their memory, and it's a way of having a living memorial, because there is no grave to come which they can come and visit. Although Laoche was on a death march, and although Paul had escaped from his own march, they talked very little afterwards about what they experienced. It was enough to know the other had survived, and they were looking forward to the future, to rebuilding their lives. And of course, for me, this reinforced how important it is to those who did survive that we tell their family members' stories, because this is often what's left. Somehow we never talked about what happened to my father. It bothers me now, retrospectively, that I couldn't ask him many questions about it. He was preoccupied with getting adjusted to living in Israel, and the past did not enter into our conversations, which I, of course, regret, because he could speak so eloquently about everything. באמת זה סרטון ככה די קצר שמספר גם את הסיפור של לאוש וגם של פול ושל היומן, ולא ניכנס ליומן של לאוש, אבל אתם בטח יכולים להבין עד כמה גם הוא חשוב למחקר האקדמי, ואפשר להבין ממנו המון. ובעצם לאט לאט התמונה שלנו לגבי יהודית ולגבי מה קרה לה ומשפחתה מתחילה להתחבר ממש ככה. עכשיו אני מספר לכם את זה פה די בקצרה, זה סיפור שלוקח חודשים כמובן, ומתפרס על פני פחות או יותר חצי שנה בזמן אמת. וקשר נוסף שנוצר לנו זה עם עיתונאית בשם דינה קראפט, מעיתון הארץ באנגלית, דרך אלן אפשטיין, שמעוניינת לפרסם כתבה על אותו יומן של יהודית אורנשטיין. אז קודם כל זה הספר של פול, Looking Back, שבו הוא בעצם ספר הזיכרונות שלו. ואנחנו ככה, אני נפגש עם דינה, והיא מדברת עם המשפחה בארצות הברית, וכן הלאה וכן הלאה. והתעלומה היחידה שנשארה בעצם פתוחה, הוא איך אותו יומן של יהודית אורנשטיין הגיע לארכיון מורשת, בית עדות על שם מרדכי אנילביץ'. ואיך יכול להיות שלא פול ולא לאוש ידעו על קיומו בעצם, לאוש עוד חי בארץ. פול בארצות הברית, אז אפשר להגיד עוד מרוחק טיפה, אבל לאוש חי בארץ. אז זה אומר שהוא לא הגיע מאחד מהם. ואמרתי בהתחלה שבספר הנכנסות היה כתוב, נמסר על ידי אפרים גרוס, ללא איזושהי שנה שבה היום אני נמסר. וככה לקראת תאריך פרסום הכתבה עשינו המון המון חיפושים ובדיקות, ובקיבוצי השומר הצעיר והקיבוץ הארצי וספרי טלפונים, ובכל דרך אפשרית, מי זה אותו אפרים גרוס? ולא מצאנו את השם הזה, לא מצאנו שום אזכור ולו אחד לשם אפרים גרוס בשום מקום. ככה באמת לצערנו הרב. והחלטנו שאנחנו מפרסמים את הכתבה ללא השאלה הזאת, שהשאלה הזאת בעצם איך היומן הגיע לארכיון, תישאר שאלה עלומה ולא פתורה. ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה 2019, מתפרסמת בעיתון הארץ באנגלית ובעברית כתבה על יומן חדש של נערה יהודיה מהונגריה. אנחנו יכולים לראות בתמונה אותי מחזיק את היומן בארכיון מורשת מאחוריי, וזו הכתבה בעברית, ואתם יכולים לראות בממש כותרת המשנה, נסיבות גלגולו של היומן, אלומות. היומן, גם בעיתון בעצם אנחנו כותבים שאין לנו מידע איך הגיע היומן לארכיון. אז זה בעצם הכתבה שמתפרסמת בדיגיטל בארץ, והכותרת שלה היא אנה פרנק אוף בודפסט, newly discovered diary, chronicle Jewish girl's life in Nazi occupied Hungary.
ואת הכותרת הזאת, אנה פרנק של בודפסט, נותן פרופסור עמוס גולדברג מהאוניברסיטה העברית, שאיתו אנחנו באמת, דינה ואני מתייעצים טרם פרסום הכתבה, והוא מסביר את הכותרת הזאת בזה שהוא אומר שני דברים. אחד, ההתייחסות של, של יהודית ליומן כאל חבר בעצם, כמו שאנה פרנק מתייחסת ליומנה. והדבר השני, שעמוס ככה, פרופסור גולדברג מזהה, זה את הרצון של שתיהן שמישהו יראה אותן. שהן ככה, לתחושתו, הן צועקות את זה מתוך היומן. אז היומן, באמת הכתבה מתפרסמת, הכתבות מתפרסמות, ומקבלות תעודה די רחבה. כאשר גם באנגלית וגם בעברית, בסוף הכתבה, החלטנו לכתוב ולבקש שאם מישהו מכיר או יודע או שמע את השם אפרים גרוס, אנחנו מזמינים אותו לפנות אלינו לארכיון על מנת לנסות ולברר מאיכן היומן הגיע ומי זה אותו אפרים גרוס. לא היה לנו, אני אגיד רגע בכנות, שלא הייתה לנו הרבה תקווה למצוא את אותו אדם, אבל כן שמחנו על שני דברים מרכזיים. אחד, קודם כל ההוצאה של היומן מהארכיון והפרסום שלו ברבים לציבור הרחב, שאנשים ידעו ויכירו שהייתה נערה כזו. והדבר השני, וכמובן המשמח עוד יותר, זה מציאת המשפחה שלה, והעברת היומן למשפחתה, העברת הטקסט של היומן למשפחתה, שלא ידע עליו. ולכן מהבחינה הזאת אמרנו, גם אם לא נמצא את אותו אפרים, אנחנו ככה עשינו את שלנו. יום למחרת, יום הזיכרון עצמו, אנחנו מקבלים טלפון לארכיון מורשת, אדם בשם צליל סלע, שאומר, תשמעו, אני יודע מי זה אפרים גרוס. הוא היה החבר הכי טוב של אבא שלי. אבא של אותו צליל סלע ואדם בשם יורי שוורץ, ובעצם צליל מספר לנו, הוא מגיע לארכיון ואנחנו נפגשים איתו, והוא מספר לנו בעצם סיפור, את סיפור היומן וסיפור הגעתו לארץ. הוא אומר, קודם כל הסיבה שלא מצאתם את אפרים גרוס, זה כי היום קוראים לו אפרים גולן, הוא שינה את שם משפחתו, והוא גר בקיבוץ דליה, והוא עדיין בחיים, אבא שלו, יורי, נפטר כבר שנים קודם לכן. ובעצם צליל מספר לנו את הדבר הבא. במקביל לבית הנערות, אותו בית נערות זה בעצם בית שהורים שלחו את ילדיהם כדי להגן עליהם, לשמור עליהם, סוג של בית יתומים, אבל לא בהכרח רק ליתומים, מפרעות המלחמה. אז במקביל לבית נערות היה בית נערים, שבו היו גם יורי וגם אפרים. ובעצם הסיבה שהם שתיהם, שניהם הכירו את יהודית הייתה כי אחות של יורי, נערה בשם אווה, הייתה יחד עם יהודית בבית הנערות. ולכן הם היו הולכים לבקר אותם. הם היו הולכים לבקר אותם, וככה הם הכירו את יהודית. וצליל בעצם סיפר לנו שאבא שלו, יורי, סיפר לו שהוא היה מאוהב באותה יהודית אורנשטיין. ולכן הוא היה מגיע לא מעט לבית הנערות להכיר, לבקר אותה, לדבר איתה, לשוחח איתה. אבל שהוא יודע ושהוא ידע כבר אז שהיא בעצמה הייתה מאוהבת באפרים, באותו אפרים גרוס שהפך להיות אפרים גולן. ביום ההפגזה הם מגיעים לבית הנערות, יורי רוצה לוודא שאחותו בסדר ונותרה בחיים. והם בעצם הראשונים, ואולי אפילו היחידים, שרואים את גופתה של יהודית, בין ההריסות, יחד עם עוד שלוש או ארבע תלמידות ואחת המורות. ובעצם אווה, אחותו של יורי וחברותיה, מוצאות את היומן, את אותו יומן של יהודית אורנשטיין, ונותנות אותו ליורי. אמרות לו, תשמע, אנחנו יודעים, יודעות שהיית, שאתה מאוהב, ביהודית, קח את היומן, תשמור אותו. וצליל מספר שאבא שלו שמר בעצם על אותו יומן מכל משמר,
והצליח להגיע איתו לארץ. הגיע איתו לארץ, והדבר הראשון שהוא עשה, זה ללכת לחפש את חברו אפרים, ומצא את אפרים, ובא אל אפרים עם היומן, ואמר לו, תשמע, אני אמנם הייתי מאוהב ביהודית, אבל אני יודע ואתה יודע שיהודית הייתה מאוהבת בך, ולכן היומן צריך להיות אצלך ולא אצלי. והוא בעצם נותן לו את היומן שישמור אותו. ובשלב מסוים, אפרים כנראה מבין שהיומן, על מנת שישמר, נדרש שיהיה בארכיון, ומעביר אותו לארכיון מורשת. יצרנו קשר עם אפרים ועם בנו, ונסענו לבקר אותו בקיבוץ דליה. וזה אפרים, אנחנו יכולים לראות אותו כאן בתמונה. הבאנו לו את היומן, הוא מאוד מאוד התרגש. שנה לאחר מכן הוא נפטר, הצלחנו ככה ממש בקצה האחרון לתפוס אותו. הוא זכר את יהודית, והוא מאוד מאוד התרגש. וזה היה באמת, א', מפגש מרגש בפני עצמו. וסגירת מעגל. בעצם יומן שהתחיל בשני משפטים בעברית, בספר נכנסות בארכיון, שלא ידענו עליו כלום, הצלחנו להגיע לסוף הסיפור. גם הצלחנו לעשות את כל החיבורים. גם עם המשפחה, וגם עם מה שקרה ליהודי, וגם איך היומן התגלגל, ואיך הוא הגיע, וכל גם נבחי הסיפור של היא הייתה מאוהבת בו, והוא היה מאוהב בה, שזה גם דבר די מדהים ללמוד עליו, שנערים ונערות, גם בתקופת השואה, הדבר שעניין אותם זה להיות נערים ונערות, וזה, אם אתם זוכרים, באחד הקטעים שהקראתי, היא כתבה שם שהתפייסתי עם אבא, זאת אומרת, שבסופו של דבר, הם התעסקו באהבות וחברים ואכזבות והתרגשויות וחלומות, בכל מה שנערים ונערות מתעסקים בהם גם בימינו. והחלק האחרון שאני רוצה להקרין לכם זה סרטון קצר שעשיתי עם אפרים בזמן שהיינו אצלו. אז אפרים, זה בעצם הקטע האחרון ביומן של יהודית, זה מ-13 בספטמבר 1944. שלושה ימים לפני ההפצצה, והיא כותבת ככה, היא כותבת יושקה שלי, מתכוונת אליך. יושקה, אתה זוכר את אחר הצהריים הגשום כשהתלחששנו בבית? אתה חושב שנתראה עוד? אני די בטוחה שאתה חושב עלינו, אבל ליבי אומר שכבר לא נוכל להתראות. חיה בשלום, חושבת עליך, יותקה. אחרת יהודית בתור בחורה עירנית, צחקנית, עליזה. לא, אני לא חשבתי שהיית אהבה בי. כאשר יורי על הארצה בא אליי לדליה, הביא את היומן, כאשר קרא ביומן והתברר לו, אמנם הוא היה מאוד מאוד להוט אחרי יהודית, אבל יהודית חיבבה אותי ולא אותו. אז הוא החליט שהיומן הזה מגיע יותר לי מאשר לו. אבא שלי היה מעוניין בה או מאוהב בה, כן, הוא היה אולם צעיר בשנה, והוא הכיר אותה עד כמה שאני יודע מהבית שבו היא גרה, כי גם אחותו גרה שם והוא היה מגיע לשם לפעמים. במקרה הלך לכיוון הזה ביום שבו הייתה הפצצה, ואז אמרו לו שהבניין הזה הופצץ. הוא גם זיהה את הגופות של ארבע נערות ושל המנהלת, שאחת מהן הייתה הגופה של יהודית, ואת היומן נתנו לו החברות שלה, ידעו שהוא היה מואב בה, והם פשוט נתנו לו את היומן שלה. אבא שלי, זה שהוא ניצל במלחמה, זה, הוא היה צריך להינצל כמה פעמים, ולפחות פעם אחת שהוא מציין, הוא השאיר את כל הדברים שלו, ו... רק את היומן הוא לקח. בעצם הוא השאיר גם את... היה לו את התפילין והטלית של הסבא שלו, הכל הוא השאיר. את היומן הוא לקח איתו. זה הדבר היחיד שנשאר לו. זהו, זה הסיפור גם של היומן וגם של ההתגלגלות שלו לארכיון. ותודה רבה על ההקשבה, ואני אשמח לענות לשאלות במידה ויש.
ניר, קודם כל, תודה רבה, זה סיפור מרתק, זה ממש ספר מתח, סרט מתח. זה מראה כמה העבודה של הארכיונאים היא מעמיקה ומרתקת ומגלה עולם, ולפעמים בתהליך מאוד מאוד ארוך. נכון. באמת תודה רבה לך. בשמחה. ואם יש שאלות, אני פתחתי את האפשרות לדבר, אז אם מישהו רוצה לשאול, הוא צריך רק לבטל את ההשתקה. שאלו, מה אתה יודע לספר על, על בית הנערות? קצת להרחיב, מה זה המקום הזה? אז אני אגיד, תראה, זה, קודם כל תודה, ואני... אני אגיד רגע בהקשר לשנייה המשפט לגבי מה שאמרת מקודם, יצא לי לעסוק לא מעט במגוון תחומים בנושא השואה. והעיסוק הזה במחקר ובחומרים ארכיונים זה באמת משהו שהוא, הוא, יש בו כל כך הרבה אוצרות, ואני באמת ממליץ לכם ללכת לארכיונים, לארכיון בית לוחמי הגטאות, יש מעל 2 מיליון פריטים, חפצים ותעודות ויומנים, וללכת ולנבור ולחקור ולחפש, והאוצרות שיש שם עדיין, כן, עדיין, 80 שנה אחרי, הם מדהימים, באמת. זה עבודה שהיא באמת, באמת מדהימה. בית הנערות, אז כמו שאמרתי מקודם, בית הנערות זה בעצם הונגריה, יהודי הונגריה בעצם עד שלב די מאוחר של המלחמה, לא הייתי אומר חיים בשלום, אף יהודי לא חי בשלום בתקופת המלחמה, אבל באופן יחסי, חיים בשלום, ובאמת הורים שלחו את ילדותיהם וילדיהם בדרך כלל מאזורי הספר לבודפסט, לעיר הבירה, ושם בעצם יש גם, כמו שאמרתי, בית נערות ובית נערים, שבעצם זה מקום שבו, שוב, זה כאילו קצת מקביל לבית יתומים, אבל לא בהכרח כל הילדים הם יתומים, הם עובדים שם ולומדים שם, יש להם מנהלת, ולומדים איזושהי משמעת עצמית, וככה אחריות. כשהרעיון הוא בעצם להגן עליהם, לשמור עליהם, מפני הבעיקר לא נודע, אני חושב. אין המון המון מידע במחקר על אותם בתי נערות, בתי נערים, אבל זה ככה פחות או יותר מה שאני, ממה שאנחנו מצאנו והבנו על אותם, על אותם בתי נערות ובתי נערים. אני אגיד רון ברשותך עוד משפט קצר. היומן של יהודית יחד עם יומנים נוספים מארכיון מורשת עד סוף השנה הקרובה 2023 יצא לאור בפרויקט משותף עם בית לוחמי הגטאות, בעצם אסופה של יומנים גם מארכיון מורשת וגם מארכיון בית לוחמי הגטאות, בעריכתה המדעית של פרופסור דליה אופר, שיתוף פעולה באמת ככה חשוב ומשמעותי של שני המכונים עם פרופסור דליה אופר, כמובן, כמו שאמרתי, שהיא העורכת המדעית של אותו קובץ שהולך לצאת, כאשר באמת המטרה בכל העבודה הזאת בארכיון, היא גם להוציא את החומרים לאור לציבור הרחב, על מנת שיכיר ושיחשף אליהם. אז זה משפט ככה שרציתי להוסיף, ואני אשמח לענות על עוד שאלות. אני לא רוצה לשאול שאלה. אני רוצה להודות לך על ההרצאה המרתקת. שמי שרון, ואני מרצה גם בנושא השואה, ויש לי הרצאה שנקרא יומנים כותבים, ילדים כותבים יומנים בתקופת השואה. אז לכן התחברתי היום לזום, כי זה משהו חדש שלא הכרתי. ואני חייבת להיות אקטואלית וקצת צינית, ורון מכיר אותי, אז למי שלא אני מתנצלת, אבל דווקא יומיים שלושה אחרי שדורון מדלי בשיא חוכמתו אמר שהשואה היא משעממת ופסה וצריך לעבור הלאה, אז אתה בא ומספר לנו ומחזיר אותנו לארכיונים, ומספר לנו סיפור מתח שכזה, ומראה לנו לכולנו שיודעים כמה השואה היא לא פסה והיא לא משעממת, ונהפוך הוא. ואני... הרמתי קול צעקה, אני הייתי שמחה שכולם ירימו קול צעקה. אחת האפשרויות להרים קול צעקה זה גם לספר סיפורים כל כך מעניינים, ועל כך אני מודה רון ולך ניר. תודה. בשמחה רבה, ואני מסכים עם כל מילה שלך. אני חושב רלוונטית מתמיד, ותמיד תהיה רלוונטית.
רון, ראיתי שאתם כתבתם משהו על זה בפייסבוק. זה דבר מאוד מקומם, מה שהוא אמר, והדרך שהוא אמר. דבר טיפשי, טוב, אבל לא, לא, לא נכביר מילים יותר. נכון. אז תודה, שרון. תודה. עוד הערות. אני יכולה לומר משהו? בטח. אז קודם כל אני, שוב אני מצטערת, אני לא בבית ואני נכנסתי מאוחר, ושמעתי את הדברים של ניר, ואני מכירה את העבודה שלו, ופה יש כלב של הבת שלי שנובח, של הנכד שלי, אני מתנצלת, אבל מהבחור, משרון, אני מאוד אבקש לקבל את העבודה שלה, אם משרון שומעת, אותי, אני לא מכירה את העבודה שלה, אנחנו מחפשים כל הזמן מידע נוסף על כל אחד מהיומנים האלה שאנחנו עומדים להוציא, והסיבה שאני שמחתי כשפנו אליי להוציא את היומנים האלה, ועובדות איתי שתי בחורות, דוקטור אמה זוהר וענבל ניו, שהן עושות חלק גדול מהמחקר, ולא רק אני, זה עבודה משותפת, וכל חומר שיש לכם, וכל מידע שיש לכם על הדברים האלה, בשיתוף פעולה כמובן עם בית לוחמי הגטאות ומורשת, אנחנו יותר מאשר נשמח לקבל. וכמובן המאמר של ניר מוכר, ואני מאוד מאוד מבקשת, שרון, את יכולה לשלוח לי לאוניברסיטה העברית, המכון ליהדות זמננו, או אליי הביתה, או בכל דרך, או למורשת, בדרך הכי קלה שיש לך, לעשות את זה, וגם כל אחד אחר. ואני מתנצלת, אני אקשיב לזה בהקלטה, לכל התוכנית, אני פשוט לא בבית, אבל רציתי לפחות את הקצה האחרון לשמוע. אז תודה לכם וסליחה. תודה רבה לך, אנחנו תמיד שמחים לראותך פה איתנו, תודה. יש כך מחקרים, יומנים של אלכסנדר זפודה מארצות הברית, אם הוא מכיר את הספר הזה, שחיברה גברת זפודה, אלכסנדר זפודה מארצות הברית. יומני נוערים ונערות שנספו בשואה. לא. יש המון דברים. האמת שאני לא מכיר אותו. אז חידשת לי ואני בהחלט אחפש אותו. תודה. הפרופסורית אלכסנדר זפודר, אם היא בחיים, היא מתגוררת בארצות הברית. ישנה ספר... של יומנים, אבל בשפה אנגלית. דווקא הייתי מכיר אישית מישהי שאלכסנדר כתבה עליה, היא כבר נפטרה, תמרה לזרסונת מליטה, היא כתבה משהו בגטה קובנה, יומן מגטה קובנה, והיא שרדה. תמרה לזרסונת, דבר ממש מעניין. דווקא בשפה הרוסית יש יומן הזה. תודה רבה, גרגורי. תודה רבה על ההערות והשאלות, ועל ההתייחסויות. ואני מודה לכם, קודם כל אני מודה לך, ניר. אני מודה לכל מי שהשתתף ומי שצפה בנו ולמד. אני חושב שאנחנו כל הזמן לומדים דברים חדשים. אין לזה סוף. וזה תמיד נותן זווית אחרת מעניינת. אז תודה רבה לכולנו. תודה רבה. שמחה רבה, תודה. ושיהיה לנו סוף שבוע שקט. אמן. אמן.